שלום לכולם וברוכים הבאים לתוכנית שוקות יין. אני המנחה שלכם טל גל כהן וזוהי התוכנית על יין באינטרנט בכתובת www.israelwines.co.il. אפשר למצוא אותנו גם בערוץ היוטיוב שלנו, אפשר למצוא אותנו בעוד כל מיני מקומות. היום אני מאוד מתרגש כי באמת מזמן לא עשינו תוכנית, וזו הזדמנות טובה לחזור לשולחן הניתוחים ולנתח פה כמה יינות משובחים. ויש לי גם יקב שאני מנסה לעקוב אחריו, מה זה מנסה? אני עוקב אחריו כבר תקופה ארוכה, יקב הר ברכה, עם היינן, היזם, היוזם, מי שדוחף את כל היקב הזה במשק הקטן שלו שמה בהר גריזים, ואני מדבר על ניר לוי ביקב הר ברכה. Mountain Blessing, Blends Mountain, איך נקרא לזה באנגלית? לא יודע, הר ברכה. לפני שאני אדבר על העינות, אני רוצה כאן לדבר קצת על, על הטרואר, המילה המסתורית הזאת שתמיד מדברים עליה, על הנושא של שילוב של אדמה, אקלים, שמש, טמפרטורות, משטר רוחות ועד משקעים. ומה שקורה שם בהר ברכה, גריזים, יש שם משהו מאוד מיוחד, כי בחורף, בחורף יורד שם שלג והרבה, בקיץ, בקיץ, עכשיו פה אנחנו בתל אביב, הר, למעלה מ-30 מעלות, ואנחנו מתחבאים לנו כל הזמן בתוך המסגנים. שם, החל משעה 4, קח סוואטשרט, כי החל משעה 4 מתחיל להיות קביר שם. אז תחשבו איזה גן עדן זה לגפנים, שביום מקבלים את כל הטמפרטורה, את כל השמש ואת הכל, ובלילה, אחר הצהריים, פשוט הבריזה מהים נכנסת ומרגיעה את כל החום הזה. גן עדן לקרמים. עכשיו בואו נדבר קצת על, על היקב הזה. היקב הזה הוא יקב שרץ כבר כמה שנים, ולשמחתי, או לשמחתו, או לשמחתנו, הוא זוכה במדליות שנה אחרי שנה. הוא מייצר כ-6,000 בקבוקים, ובאמת היקב הזה גדל, שהכרתי אותו, הוא ייצר כמה מאות, ועכשיו 6,000 בקבוקים, לא רע בכלל, גדל וגדל וגדל, ויש גם דרישה מסחרית, רוצים את העין הזה, סביר להניח, שניר, אתה עושה משהו טוב. מה עוד אני יכול לספר לכם על המקום שם? יש שם מסעדה. בכלל, היקב והמסעדה נמצאים באזור, בנוף הכי מדהים שאני ראיתי. זה פשוט לא להאמין איזה נוף קדומים יש שם. זה בשומרון, חצי שעה מתל אביב, אולי קצת יותר, כן? קחו את כביש 5, סו דוך מזרחה, ותשאלו שם איפה זה היה ברכה. באמת לא, לא כזה, יותר קרוב להגיע מאשר להגיע לרמת הגולן או לנגב, ואני בפירוש מזמין את כולם ללכת לבקר שם. ניר לוי ויין אסטייט מה שנקרא. לפנינו שלושה בקבוקים, יש לנו את הפטי סירה, מרלו והקברנה סוביניון. המרלו והקברנה סוביניון זה כאילו סדרת הריזרב, והפטי סירה זה היין היותר צעיר. אני כבר אגיד לכם את המחירים, 70 שקלים, 110, 110. אתם תמצאו אותם כמובן במנעד של לפעמים תמצאו את זה ב-100 שקלים, לפעמים 120, הממוצע זה 110 לקברנה ולמרלו בציר 2009, והפטי סירה החדש מ-2011. אז בואו ניקח את הפטי סירה, קודם כל הצבע שלו, צבע ארגמני, כיפי, מאוד בוהק, ככה מלא חיים, והריח, הרבה דובדבנים. אחד הדברים הראשונים שאני מרגיש זה הדובדבנים, גם שזיפים, הוא מאוד פרחוני, מאוד פרחוני, זאת אומרת הוא לא רק פירותי, הוא מאוד פרחוני, בפירוש הפטי סירה ככה בא לידי ביטוי. איזה יין עסיסי, איזה יין עסיסי, איזה יין כיפי. בכלל אני חושב שבא ביין הזה מרגישים ממש את הפירות, כאילו לקחנו איזה קווץ של פירות יער ודובדבנים וכל מיני דברים כאלה, עשינו להם קווץ, הכנסנו לפה, אתם מרגישים יופי את החמיצות, מרגישים את המורכבות של הטעם. 70 שקלים? וואלה, אחלה יין. היין השני שאני רוצה לגשת אליו זה המרלו. טוב, זה כבר יין שמרגישים את הבשלות שלו. הדבר הראשון שאני מרגיש זה מה שנקרא bottle aging, זה טעמים של מתיישם של בקבוק, אתם מרגישים הרבה מאוד פירות יבשים, שוקולד, ציפורן,
ניחוחות, סל ניחוחות מאוד עמוס. מאוד, מאוד מאוזן, וליין הזה יש גוף, יין שמן, מרגישים אותו. מצד אחד יש את החמיצות, אבל מרגישים את ה... את ה... את ה... בשרניות הזאת של של הפירות. כמעט ולא מרגישים את העץ, העץ נחלש ונותן לזה רק ככה גוף עגול יותר. ועכשיו אני עובר ליין השלישי, הקברנה סוביניון 2009. טוב, פה בפירוש אנחנו לוקחים יותר לפרי שחור, פטל שחור, דובדבנים שחורים, שזיפים שחורים, חמניות שחורות, הכל כזה מין פרי שחור, עסיסי, בשל מאוד. יש פה בשלות, גם פה הבוטל אייג'ינג, ההתיישנות בבקבוק נכנס לפעולה. וגם פה, את הסייבורי, את אותם טעמים של פטריות, פטריות יער, האור, האדמה, כאילו נכנסים לאדמת יער אחרי גשם, פשוט תענוג של יין. גם הצבע, גם כל היין הזה משדר נכבדות, משדר כובד, משדר ככה בומבסטיות מצד אחד, אבל הטעמים מאוד מאוד אלגנטיים. מה אני אגיד לכם? נהיה כבר הברכה, רוצו לבקר. אוטוטו נפתחת שם המסעדה, משפצים שם את כל המתחם של המסעדה. יין טוב, אוכל טוב, נוף, קדומים, מלא הוד והדר. מה עוד צריך בן אדם? אנחנו, מה איזה יין אני אסיים? מה אני אדבר? אני אקח את הקברנה, אני חושב שהקברנה נתן לי הכי הרבה ככה. חברים וחברות, כוס יין אחד ביום. זה מה שאני מבקש, זה מה שאני דורש, זה מה שאני מתחנן ממכם לעשות. כוס יין אחד ביום, זה מה שאני רוצה שתשתו. תעלו צריכת היד במדינה שלנו. חייבים לתמוך במדינה, לתמוך ביין הישראלי שלנו ולתמוך בנו. אנחנו נהיה הרבה יותר מושרים, הרבה יותר בריאים, הרבה יותר שמחים. מה צריך לדעת? לחיים!